מזמין את הרב מנדי לייכטר, שליח חב"ד באזרבייג'אן, נמצא כרגע באזרבייג'אן, לשאת דברים. שלום, ערב טוב לכולם, וערב טוב לדוד היקר, ערב טוב למי שמייצג את הבת שלי, כשאנחנו לא שם, הדודה שלה, וערב טוב לכל הנוכחים היקרים והאהובים. אנחנו חיפשנו מסגרת בזמנו לפייגי שלנו, נולדה לנו ילדה עם הרבה יכולות, הרבה כישורים. אנחנו נמצאים בחול, לא עשינו שום מבדקים, ומצאנו איזשהו מסגרת בזמנו. מסגרת שהייתה בעייתית באיזשהו שלב, הייתה בעייתית מבחינה דתית, ונאלצנו לקטוע אותה, ואז נוצר חוסר גדול. ואז נודע לנו על המסגרת של מרכז ברקת. מאוד מאוד שמחנו, וניסינו להתקבל, היה מאוד, מבדקים מאוד גדולים, בגלל שלא הוכר, היא הוכרה כמכוננת, המרכז לא מוותר על איכות, ועשו כמה וכמה בדיקות, עד שבסוף קיבלתם אותה, ואין מה לומר, פשוט תענוג מאוד גדול, אני מניח שזה רוב המכוננים, הבת שלי תמיד רוצה דברים חדשים, דברים שאין בבית ספר, דברים מאתגרים, דברים שיכולים לגרום לה לגירויים ולחשיבה ולעיסוק בנושא, אם זה בתחום ההומני וגם בתחום המדעי. כל הדברים האלה פשוט מרכז ברקת, למרות שזה דרך הזום והמון, יש הבדל גדול בין זום לחי, זה נותן המון, ואני חייב לציין את המרכז שדאגו שהכל יהיה קיים בזום, גם כשיוצאים לסיור בחצר, אז יוצאים עם מצלמה ועם מיקרופון, ומוודאים שכמה שיותר הבת שלי נמצאת בתוך האירוע עצמו. באמת תודה רבה על המאמץ המאוד גדול, וישר כוח עצום. בנוסף, רציתי לשבח גם את הצוות של ההוראה, שזה אנשים שממש משקיעים ונותנים את הנשמה. איזה ערב אחד היינו בחוץ וקיבלנו שיחה בוואטסאפ מאיזשהו מורה שרצתה להסביר לפייג איזשהו משהו, ופשוט זה השעה שהצליחה לתפוס אותנו. והתיישבו, שאצלנו היה כבר מאוחר בערב, והיא התארחה והסבירה לה בדיוק איך עושים את השטיח הזה וכאלה דברים. קוראים לה מרצה טל פוגל. נכון, סליחה, גברת טל פוגל. באמת תודה רבה, יישר כוח גדול, ואני חושב שאם יש עוד הורים, גם בשליחות, וגם של ילדים לא מאובחנים במגזר החרדי, יש פחות אבחון, בטח שלוחים שנמצאים בחוץ לארץ, פשוט לפנות, ומי שמתאים יוכל להתקבל, והילד שלו יזכה למענק אדיר של יכולת להתבטא, יכולת להשתלב בדברים שהוא צריך אותם, ובבית ספר רגיל, במסגרת רגילה, עם השכבת הגיל יש הרבה חברים, אבל אין בדרך כלל מענה לדברים האלה, ואתם המענה גם מהבחינה הלימודית, וגם כמובן מהבחינה הדתית, שברוך השם אנחנו, אין לנו מה לדאוג במסגרת כזאת, כמו שהיה לנו במסגרת אחרת שנאלצנו לעזוב באמצע. אז תודה רבה, דוד היקר, שלא לדבר עליך, על השעות שאתה מגיב, על הזמינות האינסופית שלך ועל הרצון שלך שממש הכל יסתדר. מי ייתן ויהיה לך הרבה מרכזים, וגם שהמרכז הזה יגדל, כי אתה זה האיש, ואתה לא מוותר על איכות, אבל מכניס את הנשמה. יישר כוח גדול, הצלחה רבה. תודה רבה, רב מנדי.